שלום, אני דוקטור מיכאל. אנחנו נמצאים במרפאת M&M, מרפאת שיניים. במרפאת M&M מתבצעים כל סוגי הטיפולים. שחזורים מורכבים, ציפוי חרסינה ושיניים קדמיות כדי להביא את החיוך לרמה הגבוהה ביותר, לאסתטי ביותר, שתלים מתבצעים במרפאה, טיפולי שורש, הלבנות, טיפולים לילדים. יש אפשרות גם לטפל בגס צחוק, גם לילדים וגם למבוגרים. כדאי להגיע למרפאת M&M בגלל המחירים הנוחים, היחס הטוב, הטיפול הטוב וגם האפשרות החנייה הנוחה שיש כאן למטה. במרפאת M&M יש דוקטור משה, שהוא בעיקר מבצע טיפולים כירורגיים, הרמות סינוס, שתלים וכן את כל הטיפולים גם כן. דוקטור גבריאל, רופא לטיפולי שורש שמגיע במיוחד למרפאה, הוא מבצע את הטיפולי שורש ברמה מאוד גבוהה. אני דוקטור מיכאל, מבצע בעיקר שחזורים אסתטיים, קדמיים, אחוריים, ציפורי חרסינה, וכמו כן מבצע טיפול לאישור שיניים. אם אתם זקוקים לטיפול מסור ועדין, אנחנו מזמינים אתכם למרפאת M&M.